דיברנו באריכות לא מספקת, אבל מה זה תלמוד, שמיעת אוזן, עריכת שפתיים, עריכת שפתיים, ברית כרותה לשפתיים, שהתורה נלמדת מתוך דיבור, רוח ממללה, שאני חושב בכלל בישיבה אנחנו צריכים לפתח שאנשים ילמדו איך מדברים בפני ציבור. ויש לכם באמת מספיק אנשים רציניים, דוגמה אישית שאפשר ללמוד מהם, מדבר ברצינות, וגם אולי בצורה פורמלית ללמד את זה, על מנת שאנשים יוציאו את התורה הגדולה שיש להם בעריכת שפתיים, שידעו לבטא את הדברים, שידעו לסגנן את זה, שידעו להתאים את זה, שידעו להביא את זה, שיהיה כמה שיותר מתוק בפני ציבור, וכמה שיותר ברור, וזה נקרא להעתיק את השמועה, זה נקרא להעביר מדור דור, זה נקרא לתלמוד תורה, למסור תורה, דרך דיבור, דרך דיבור עם חברותה, דרך חברותה צעירה, דרך לימוד עם שבוש, דרך לימוד עם לפני ציבור בבית כנסת, לפני הישיבה, שהאדם הופך את התורה למשהו חי, ולא משהו שבערך מומעם, ולא מסוגנן, ולא בהיר. יש הבדל עצום להעביר שיעור אחרי, לפעמים אני הולך לשלוחה, ואני מעביר הרבה פעמים אותו דבר תורה שאמרתי בלילה, בליל שבת, אני אומר שמה ביום. זה הבדל שמיים וארץ. עליכם אני מתאמן, אז אתם סובלים. שמה זה רהוט, זה רץ, זה, כי ערכתי את הדברים כבר, הוצאתי את זה בעריכת שפתיים, וזה אחד מהקניינים שהתורה נקנית. הקניין הבא זה בינת הלב. זה אולי הקניין החביב ביותר. אומר המהר"ל, יש לכם את הדף לפניכם, שייתן דעתו וליבו על הדבר שלומד, ויבין בליבו היטב. תן בליבנו בינה. בדרך כלל מבקשים בינה בשכלנו. הלב זה מקום רגשי. תמיד אני שואל שבושים לפעמים, האם גמרא זה משהו הומני או מדע מדויק? כלומר, כשאתה מדבר עם מישהו שחמש יחידות מתמטיקה, חמש יחידות, אז הוא אוהב מדע מדויק. לפעמים הוא פחות טוב בגמרא, והפוך. מה זה גמרא? מדע הומני או מדע מדויק? זה איזשהו, כמו מתמטיקה, אז זה פשוט שזה משהו הומני. זה ברור שהספרות הן ספרות של לב, שבינת לב, שאדם שלומד תורה כמתמטיקה, במובן שאיזשהו סכימטי, ודינים ומשפצות, מעין גזרת הכתוב שקל וחומר, שיש לך ארבע משפצות, ובלי בינת לב, שאדם מדקלם את התורה בלי שכלו, בלי רגש, בלי עולם מלא, משלים, שליבי אומר לי, ליבי אומר לי, זה כל העניין שאדם מפתח, שכל של תורה, שהוא מוקיע מיד סברות שהן סברות, שלא ניתנות באמת למקומות, למה זה מסתדר, זה מה שכתוב, ועכשיו דורות הוויל הוסיף, אדם קיצוני בנפש יגיד ספרות קיצוניות, ובבקמה, כשהוא לומד גמרא, אדם מתון ינסה, זה ברור שליבו, השולחן ערוך החמישי, זה חלק נכבד מאוד מאיך הוא לומד, והאם הוא מעקם את מה שכתוב ולא מעקם את שכלו, או שהפוך, האם הספרות הן ספרות שמתיישר ללב? האם אכפת לו בכלל שהספרה תהיה, או שאומר, שמע, זה דינים, בור פטור בכלים. לא מבין כלום, מה זה משנה, גזרות הכתוב, והוא גם אוהב את זה, שהוא לא צריך לחשוב, ומה זה, זה אמור לדבר אליי? מי אני? זה אמור להיות ספרה שאני מחובר לזה, זה תורה משיבת נפש, ופקודי השם ישרים, או בינת לב? מה קשור? העיקר שאני מדקלם את הדברים ואני לומד, וגם בעצם זה שאני, תגיד תודה שאני יושב פה בבית מדרש,
ואתה רוצה גם שאני אתאמץ לקחת את כל הגובה הזה ולהתאים את זה ללבבי, בלבבי משכן אבנה, שיהיה, מצאנו הרבה פסוקים בתורה, שהעיקר, רחמנא ליבא ביי, זה לא הכוונה מה שאומרים לך, דודה, מה אתה כזה מדקדק, העיקר זה הלב. לא, זה משהו הרבה יותר עמוק, רחמנא ליבא ביי, צריך לב לכל הדקדוקים, זה צריך, ביחד עם כל הלימוד וכל העומק של תורה, צריך לב טהור, לב שהוא מלא חוכמה, והנה נתתי לפניך לב חכם ונבון, כתוב לשלמה, ולא נתן השם לכם לב לדעת. אמרתי הרבה פעמים שאם השוחה לא הייתה מקדימה אותנו, היינו משנים את השם של הישיבה ללב לדעת, כי זה כזה יפה, לב לדעת, הרבה יותר יפה מאפיקי דעת. לב לדעת זה אומר שהלב מקושר לידיעות, וזה לא ידיעות של רובוט, ולא ידיעות מנוכרות, וזה ידיעות שרגשיות, אמוניות, שקשורות ללב טהור, לשכל של תורה, למה שמובא, ובלב כל חכם לב נתתי חוכמה, בלב נבון תנוח חוכמה, הפסוק אומר במשלי, בלב נבון תנוח חוכמה. ובעיקר מצאנו את העניין הזה שבינת הלב בעניין המשכן. ואני חושב ששם זה היסוד הכי עיקרי שבינת הלב. מה היה שם? מה חוכמה? זה אומנות. זה אנשים ציירים. אנשים, זה שכל אחר, לא קשור למתמטיקה. זה לא שכל שרציונל, היגיון ומבנים שכליים והוכחות. זה אומנות, מה נראה יפה, ואתה הולך אחורה ומלטש את זה. זה חוכמת הלב של בצלל, זה חוכמה אחרת לגמרי. זה לא איזשהו פיזיקה, זה משהו אחר לגמרי. ומה זה? זה יצירתיות, זה אומנות, זה יופי, אסתטיקה. זה, כך צריך ללמוד תורה. חידוש עצום. האם זה יפה? האם זה מתוק? האם זה עמוק? האם זה מתיישב על הלב במובן שזה ספרה יפה, שיש פה יופי, שדברים מסתדרים, שמשהו, פקודי השם ישר, משהו משמח, משהו שמשלים, משהו שבונה קשר למה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. זה דרך אחרת ללמוד תורה, והיא נצרכת בבן תורה שיושב, וכל היום, מה אתה עושה? אתה מדקלם דברים, ידיעות, אתה בספרייה, אתה עכשיו פשוט קולט אין סוף ידיעות לא קשורות וגם לא מחוברות. מישהו ינתח דרך הלימוד שיש בישיבות, יש פה הרבה בעיות. אתה מקבל חצי ידיעות ואתה אמור להשלים פאזלים, לא, תשלימו כבר בשבילי. מה אתם מותחים אותי? ולמה הצורה הזאת שהמסקנות הן נעלמות ואתה צריך לגלות את זה בתלמוד, בשמיעת אוזן ובעריכת שפתיים, ולהגיע מתוך זה לספרות מתוקות, לדברים שמתיישבים על הלב, ושהלב שלך לא חלוק. אמרו כתוב במדרש, נתן הקדוש ברוך הוא את התורה, ציפור לא צבח, עוף לא פרח, שור לא גאה, שרפים לא אמרו קדיש, קדוש קדוש, הם לא נזדזו הבריאות, לא דיברו, היה שקט. ומתוך השקט יצא אנוכי השם אלוקיך, כלומר ייחוד הלב, בינת הלב, שהוא לא בהלם והוא לא מנותק ממה שהוא לומד, הוא מרוכז והוא מבין שעוסק במשהו אלוקי. היו ישיבות שבאמצע הסדר הם מפסיקים לרגע, ומישהו מזכיר את הקדוש ברוך הוא, וכאילו לכמה דקות להתבונן שאנחנו עוסקים פה במשהו אלוקי, ברחמנא ליבא ביי. כתוב בירושלמי, הסובר תלמודו לא במהרה ומשכח, שאדם, שהדבר מתיישב על הלב, זה ספרה, הוא מבין שבור פתור על הכלים, אולי עומק העניין הוא, שתהיה כזה מהיר להאשים, וכל דבר לטבוע, וכל דבר יש תורנות, ואתה לא, לפעמים אתה לא יכול, התורה חסה על ממונו,
לא יודע מה בדיוק הסברה, אבל לנסות להתעמק ולא לשכוח, כי כשמשהו, משהו שלא, אדם לא שוכח את הדברים שהם מתיישבים על ליבו, שהוא, זה משהו שהוא סברה גדולה, הסברה לא שוכחים, זה ברור, זה מסתבר, ומשהו מסתבר, הוא יכול לייצר את זה מעצמו, וישמר לך פן תשכח, למה? שכחתי, מה כבר עשיתי? ותמיד החזל הזה מפחיד, השוכח דבר אחד ממשנתו חייב מיטה, אתה רוצה ממני, אין לי זיכרון, אני באמת, אין לי זיכרון טוב, לא חייב מיטה, כי אם באמת רצית והיית מחובר והיית מתאמת והיה אכפת לך, אז היית שוכח ובזה היה אנוס, אבל הדברים, והיית זוכר פי כמה ממה שאתה קולט, כי ואם ולא עושים, חבל, אם היינו עושים מבחן כל יום, סוף היום, לפני שאתה הולך לישון, כמה קלטת, כמה סברות, כמה בינת הלב יש. בינת הלב, כל אדם שעוסק בחוק, אלא אם כן זה חוק משפטים בעל ידעום, זה חוק שהוא מנותק מהחיים, כמו שלצערנו הבגץ, התנה לא על השופטים בירושלים, זה על האופי של השופטים בירושלים. כלומר, זה ברור שהלב שלהם, בינת הלב שלהם, זה שמאלני, מה הכוונה שמאלני? זה ברור שבינת הלב שלהם מוטה למשהו אחר לגמרי, וזה יכול להביא עיוותים שחוק, שההלכה היא זורמת, ככה זה הלכה. הלכה היא מאוד מתגמשת, כי ככה זה תורת חיים, שהיא לא מתנפצת על הסלע המציאות, והיא לא מביאה לגיחוך שאי אפשר לבנות דרמפה באופרה. חוק, בית משפט, שופטים, כולם עומדים דום, כאיזשהו משפטים שהם מנותקים מבינת הלב. חוק שיוצר מציאות הזויה, שאנשים נמצאים בקרקע 20 שנה, ונתיק, ולא משנה כסף, אנחנו מלכות, 50 מיליון שקל פה, זה לא משנה שיש עוני, ושזה לא שימוש מושכל בכספי ציבור, יש חוק. והחוק, לא משנה שהערבים לא יחזרו לשם, כי ביטחונית, לא, המדינה לא תיתן להם, זה ממש זה נהנה וזה לא חסר. לא משנה שכולם מבינים את הפרס, את השקר שבחוק הזה, שכאילו חוסן חילי קרקעות, בלי דין ובלי משפט, כאילו שזה השלו. כל העיוות משפט זה כשחסר בינת הלב. בינת הלב זה כשאדם מבין, יש הרב השרוויס תמיד אומר, ליבי אומר לי. והוא אומר שיש דברים שאתה ברור שאתה מסמן קודם, מסמן קודם את המטרה, אחרי זה אתה הדיין, אתה יודע שהוא פטור. הוא אומר את זה לגבי לדים בחשמל בשבת, לד בשבת, הוא חושב שזה איסור תורה שמכה בפטיש. אבל הרבה פוסקים אמרו שאין איסור בלד, הם מתקשים למצוא מה האיסור, זה לא עברה, זה לא אש. הוא אמר ליבי, שכל של תורה, איזשהו ישרות של רצון השם, פשוט לא, שלד זה איסור תורה. עכשיו בוא נחפש, הוא באמת מצא, ירושלמי, שכתוב שדברים שהם לא נכנסים לשום משפצת, זה מכה בפטיש, דברים שהם איזושהי יצירה, הוא משוכנע שזה איסור תורה של מכה בפטיש, וזה הסובר תלמודו, לא במהרה הוא שוכח. ואם הוא רוצה שהתורה תהיה תורתו יהגה, אז הוא חייב סברות, וסברות שמתיישבות על הלב. בספרות שיודע להגיד אותם, בספרות שהוא שלם איתם, והוא מנסה עוד, והוא לא, והוא צועק עד שהספרה יפה, ועד שהספרה מעודנת כמיטב, עד שידנו משגת בסיבוב הראשון, אינו דומה, באמת אני מעיד על עצמי, אינו דומה הלימוד הראשון של בבא קמא, ללימוד השני, ללימוד אתה מגיע למצב שפתאום סברות הן יותר מותאמות, ובהתחלה זה סינית, ואחרי זה זה מגיע לסובר תלמודו. סובר תלמודו זה עומק נוסף להפוך את זה לאסתטי וליפה. אומר הרמב״ם בסוף הלכות תמורה, אף על פי שכל חוקי התורה גזרות הם, ראוי להתבונן בהם, ותן בהם טעם, תהפוך את זה מתוק. כל מה שאתה יכול לתן לו טעם, תן לו טעם. ביקשו מאחד המורים לשאול את הרב, כיצד הלכה? והוא דחה ואמר,
תאימא דרבי יוסי לא ידענה, אתה רוצה שאני עכשיו אתחיל לפסוק הלכה? איך אני, אם אני לא מחובר לעומק הספרות, איך אני מסוגל לפסוק הלכה? אני אפסוק הלכה בלי טעם העניין, בלי ספרות. רואים את רבו של פיינשטיין, כוח הפסק, זה משהו אדיר, כמה הוא משתמש בכוח הסברה, לחדש, ומה שטהור תמה, והוא יודע לחדש דברים אדומים, דברים עצומים, וזה שאדם יש לו את הכוונות הבסיסיות. נראה עוד מעט שהרמב״ם זה משהו מדהים, הוא כשהוא מזכיר באמצע פירוש המשניות, הרבה פעמים כשהוא מבאר משנה, אומר ככה, אמר השם, מה השם, מה הוא קשור? כי הוא, כשהוא לומד תורה, הוא לומד את דבר השם שניצב לעולם, שהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, מסביר לנו דברים, וזה דברים אלוקיים. וככל שנבין את הפסול עדות בקרובים, וככל שנפתח חוש צדק, וככל שנפתח תעוזה בספרות ובלימוד וזה יצירה, אתה בונה משהו, גם איך שאתה אומר את זה, זה החלק שלך לתורה, בתורה, אז הדבר הזה הוא אחד מהמידות שהתורה נרחשת בהן, זה אמור לשנות לכם את הסדר. המטרה של לימוד הזה זה לא אמור להיות שסדר ערב ייראה אחרת, לא סדר ערב, המשך סדר צהריים עוד כמה דקות ייראה אחרת, שסברה, חיבור אמיתי ובתורתו יהגה יומם בלילה. ממשיכים, המידה הבאה זה בינת הלב, סליחה, זה אימה ואירה. מה זה אימה ואירה? עכשיו, אימה ואירה זה הדבר האחרון שהיינו חושבים שככה נלמד תורה, זה כזה לא פופולרי לדבר על אימה. מה, אתה מנסה להפחיד אותי? ככה אתה חושב שאני אלמד? ואירה, מה, יש דיסטנס? מה, מי אתה? ודיסטנס מרבנים, וזה כל זה מושגים מיושנים. מה עם האהבה וזרימה וקשר וחיבור? ושמים את זה בהתחלה, וקודם כל משתמשים באימה. אימה זה הרבה יותר מאירה. אימה זה משהו מבהיל. אימה זה כוח שכשאדם יש לו אימה, פתאום הוא מגלה אנרגיות, שאף פעם הוא לא ידע שיש לו אותם. אם הוא מפחד, הוא פתאום יכול להרים אותו. אם הוא באימה, פתאום הוא מזועזע כולו, שכל האחראי, מה שתגיד, תגיד לי אני עושה. ואם הוא יכול לפתח אימה, אז זה יביא לזהירות, זה יביא לקשר. אמא שלי, שתחיה, תגידו אמן, היא הקפידה מאוד, לא יודע אם הצליחה, אבל ללמד אותי נהיגה. אז היא אמרה לו, אבא, רק היא לא מבטרת, לא משנה שהיה לי רישיון, היא רצתה להיכנס לאוטו כמה פעמים, לנהוג איתי, ומה היא ניסתה לעשות? אימה. אמרה, אתה מבין מה שיש לך ביד, יש לך נשק, ו-M16 אתה יכול, ותנועה אחת לא נכונה, ולהפחיד, כן, אתה מבין מה שבא מסעית, ואתה כאילו רגוע, אתה לא מבין מה, ואתה לא מבין את האחריות העצומה, אז מה, זה ככה היא הרסה את החוויה שנהיגה? ההפך, היא עכשיו הכניסה את החוויה שנהיגה, שאדם יבין איזה כוח יש לך ביד, תנווט את זה טוב, ותזהר, ותבין שעכשיו אתה לומד תורה, זה מסוכן! זה יכול להיות, כמו שהגמרא אומרת, וזו הגמרא שמצולמת לפניכם, זה יכול להיות סם המוות. אתה יכול להפוך את התורה לנשק שיפגע בך, שיביא דברים עקומים. זה מסוכן, וזה אמרנו הרבה פעמים, להיות בבית מדרש, להיות בבית מדרש, כי יש לך אחריות עצומה, עצומה. הרב אהרן קוטלר, שאמרנו, הזכרנו את זה הרבה פעמים, שהוא העמיד את התורה באמריקה, ובנה את העולם הישיבות, הוא היה כותב, שעזוב את הישיבה, אם אתה לא יכול לעמוד בסטנדרטים, עזוב,
אתה משחק עם אש. אתה לא מבין כשאתה פה איזה אחריות יש לך. אתה עכשיו אחראי על החבר חדר שלך. כשאתה נשאר ולא קם בבוקר, אז מילא אתה. יש לך את החשבון שלך, והחבר חדר שלך לא. והוא רואה שבטלנים, והוא עוזב, ואתה מבטל אותו. אתה חוטא ומחטיא. היה עדיף, אומר רב קוטלר, שאל תשחק עם אש. מה אתה פה? מה אתה במתח גבוה? לא מתאים לך. תרד. כי אתה עכשיו נכנס לפרדס, ואנשים נכנסים לפרדס, ולומדים דברים אמוניים, ואם זה לא מתאים, ואם הם לא עושים את זה נכון, וזה בעצם החשבון של עשיו. הוא אמר, הנה אנוכי הולך למות. לא כדאי, זה מסוכן, מה אני צריך את הבכורה? שמעתי שהקרב יותר מדי יומד וקטורת זרה, בלגן, לא רוצה את כל הדברים הדתיים האלה, הם מפחידים. יש באמת אימה, ואם אדם נכנס באימה, אז כל היחס שלו לתורה זה משהו אחר. אימה זה כשחיילים נכנסים עכשיו הולכים להסתער על איזשהו מערב, והם בא מפקד רציני ומכניס בהם אימה. אתם מבינים את גודל האחריות והוראות פתיחות שנכתבו בדם, ושתבין את המשמעו, מה אתה מפחיד אותנו? מלחמת המפרץ. אז היה נראה לי בעוני שמפחידים יותר מדי. ניגשתי לחשבת, לא משנה, אמרתי, מה אתה מנסה להפחיד את כולם? הוא מסתכל עליי כי הוא עבר הרבה תדרוכים. כן, מה אתה לא מבין שיש גרדים ויכולת ראש נפץ גרעיני? כן, רוצים אימה. אתה כאילו פתום. אתה רוצה להישאר בשעננות הזאת. ככה אתה רוצה לגשת לימוד תורה, כאילו הכל באיזי. לא קרה כלום. ואין שום אחריות, וזה לא צריך שום הוראות פתיחה ופעילות והפעלה. אתה רוצה להיכנס בלי לקרוא את ההוראות, ובלי להבין עם מה אתה משחק, אין לך שמץ של אימה, אתה לא יודע עם מה אתה מתעסק, אז אתה יכול להזיק, ואתה יכול גם להזיק לעצמך. האימה זה הדבר הכי בריא שיכול להיות. מה, הפחדת אותי? כן. מה, אתה מעדיף להיות, לא להבין את הסכנות שמהם צריך להיזהר, וממילא להתעצם, כי אתה נכנס למשהו מאוד גדול ומאוד חזק. וראש הממשלה הוא דורש, זה יפה מצידו, בישיבות ממשלה שיהיה אימה. איך אתה נראה? הוא זורק אנשים עם ג'ינזים, שרים, ועם לא מקופטר. יש לו סטנדרטים, כי הוא מבין שעכשיו עושים משהו, זה מחליטים על המונה, מחליטים, החלטות קל, ובלי אימה מינימלית, מה, זה הפקר. אתם יושבים כאילו שאתם בחוף הים, לא מבינים מה זה ללמוד תורה. איך אתה, אמרו פעם לרב סולובייצ'יק שזה לא יפה, כל התפילות ימים נוראים. פסיכולוג הגיע אליו ואמר לו, מה זה כל הדיבורים על פחד, תן פחתך, אימתך, יראוך כל הגויים, מה זה הדיבורים המפחידים האלה? זה לא, הוא עשה מחקרים שהפחד זה דבר בתסכל ותסכולים, ופסיכולוגיה מביא את האדם לפיצול אישיות, ותסכולים זה מביא אותו אנשים יכולים להתאבד. מה אתה מפחיד את האנשים? זה משתק, זה לא בריא. ענה לו הרב סולובייצ'יק, אתה צודק בכל מיני פחדים ובכל מיני אימות קטנות, אבל כשיש אימה אחת גדולה, תן פחתך. אמר, נגיד שאתה מפחד מאיזשהו כלב מטריד אותך, אבל לא עלינו, פתאום בא מחבל, אז אתה רץ עם הכלב, הכלב לא, כל הפחדים הקטנים מתגמדים, מכיוון שפחד אחד, אם היה אימה אחת על גודל יחס לתורה, האימה הזאת היא האימה שתביא לשמחה, מיד אחרי זה לענווה ושמחה, והאימה הזאת היא תביא לדברים גדולים. אנחנו, פשוט לנו, שפרשת שבוע, ברגע שיצחק היה חזק, וברגע שיצחק היה עצום ועצמת ממנו, לא? עם א', לך מאימנו, שהם פחדו ממנו והוא לא נרתע, הזיזו אותו טיפה, גם אם חלילה ככה זה נראה שזה יהיה, יזיזו את המון הטיפה,
אבל נהיה כי יצחק אבינו ובעוצמות ענקיות, לא נרתעים בכלל, הזזת אותי טיפה, אתה עוד תראה. ואז הגענו, כמו שדיברנו בשבת, על באר שבע, הבאר שבע א', שזה היה אוסלו, להבדיל, כלומר באר שבע א' היה הברית, שהרשב"ם אומר שהברית הזאת הייתה ברית חלשה מדי, ואברהם אבינו נענש, והוא קרא לזה באר שבע על שם השבועה, כי השבועה הייתה לא במקום. בא יצחק ומתקן את זה. יצחק מתקן את זה, הוא קורא שבע בארות, הוא מקים, אתה הורס איזשהו כמה קרוונים. באמונה אנחנו בעוצמה גדולה נבנה עוד הרבה, ונדאג שכל ישע מוסדר, ונדאג שנשוב לאמונה, ונדאג שתוך כדי כשממשלת ישראל היא עוסקת במעל הזה ובנבזיות הזאת ובאיוולת הזאת, במקום להסתער, במקום להיות כמידתו של יצחק, ועכשיו יכול להיות שעכשיו אנחנו מנקודת זמן שפספסו, כי היה להם שנתיים והמדינה לא רצתה, ועכשיו יכול להיות בדיוק בנקודת זמן הזאת אחרי בית משפט חלוט, זה יותר קשה, אבל זה ודאי לא סותר שציבור שלם בא ומוחה וזועק כי כואב ומראים את הנאמנות שלנו. זה לא אומר שאנחנו נמנע את ה... ונאבק עם המדינה. אנחנו, וזה, אז צריך להגיד תודה למדינת ישראל שהיא נותנת, ושזה מדינה של חסד, שהיא נותנת לציבורים גדולים למחות בכוח עצום, וצריך למחות. אדם שאומר, זהו, מה לי ולזה, אני לא קשור, אז זה אדם שלא מבין את פרשת שבוע, לא מבין את המידה של גבורה שיצחק, לא מבין את האחריות שלו להיות מעורב. אנחנו נסענו ביום שישי, אני חושב שצריך עוד פעם לנסוע ביום שישי, קבוצה גדולה, ולהיות שם, ללמוד בבית מדרש, לחזק את המשפחות, להיות קשור בעצמנו, בכל נימה ונימה של גופנו למסירות נפש, להתחבר למידה הגדולה של גבורה של יצחק, ובכוח עצום, כוח הכוונה, שלא בפסיביות, שאנחנו אנשים שרוצים לפעול על המציאות, וזה המידה של גבורה, והמידה הזאת זה חלק ממה שאימה נותנת. כשאדם מבין את גודל האחריות, אז זה מניע אותו למעשים גדולים. אם התורה נראית משהו חלשלושי, משהו שאין את האימה הגדולה, אז מתנתק מזה והוא לא יבין את הגודל. דיברו לפני הרב ציודה, ומישהו קצת היה ביקורתי על הכוזרי. הוא אמר, הרב עצר אותו, אמר לו, זה ראשונים, ראשונים כמלאכים, איך אתה מדבר ככה? אם אין לך את האימה הבסיסית של אביי ורבא, לרבות תמידי חכמים, אם אין את הדיסטנס הבריא, זה לא סותר חברות, אבל כשאתה רואה מישהו מהרמים שלכם, שאנשים גדולי תורה, ואין רע את הכבוד, זה כאילו, יכול להגיד, ולא מעניין, לא פיתחת על עצמך את הפחד הטבעי הזה, אז זה פחד שבסיסי לכל דבר שעובד. אדם מתחתן, הוא כותב כתובה. כתובה זה מפחיד, באמת, כשאני יושב עם חתנים, אני מנסה להפחיד אותם. זה לא, בדרך כלל הם כבר החליטו. אבל זה מפחיד, אתה מבין למה אתה, ואתה גם לא יכול לצאת מזה, זה מין כפייה גדולה. אבל כפייה הזאת זה חלק ממה שיוצר קשר שקיימה. כשאדם מקבל תורה, זה מתוך כפה עליהם הר כגיגית. ובלקרי גזרו, היום יתירו את זה כי אחרת יהיה הרבה ביטול תורה, אבל בלקרי בזמן המשנה לא יכול ללמוד תורה. למה? אם אין את האימה, אם הוא מצב אחר של קלות דעת, שאיזשהו זכר לקלות דעת,
אז הוא לא שייך להקדמה לקבלת תורה, שכמה שזה לא פופולרי להגיד, זה ברור שאדם שאין לו שום, הוא כאילו אין שום דין, והוא יכול לקום מתי שהוא רוצה, אף אחד לא יגיד לו כלום, ותשחרר אותי מאימה, ואני לא מחויב לכלום, והכל באיזי, והכל ב... אז הוא לא יהיה חייל, והוא גם לא יזכה לקבל ולקנות תורה, ולא יזכה לבינת הלב, לאימה ויראה, בעזרת השם. הסדר ממשיך.